אתה לא ממהר ולא רוצה להתעכל, והיה יום עמוס ואתה גם קצת רעב, ויש אחד שנכנס לך לבריר, מוציא כיסא ויושב, זה קצת יהיה מאכזב. ואם ייקח לך יותר משעה, איך אתה שונא להגיע אחרי השקיעה, אם כבר לשבת חסר מעט שיהיה על ספה. רוץ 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 לאוטובוס, הזמן שלך אצלו, קו הנוף הוא קו זינוק, אז איך אפשר שלא. ומתקשה לנשום, ולא לקחת בקבוק ועל האיסטר החום, אבל ככל שאתה מתקרב עולה תחושה של ריחוק. עכשיו אתה רק אסור במה תאכל ומה נשאר בדירה, היד על הלחסן של העצור מוכנה, עיניים על הדלת, קשה לשבת כשתכף התחנה. רוץ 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 לאוטובוס, הזמן שלך שלך הזמן הזה יקר.